אבות ותולדות. אנחנו בסך הכל מעריך שדי ככה נסכם פה דברים שוודאי כבר נלמדו ככה במהלך השיעורים היומיים, אבל מקווה שהסידור והסיכום של הדברים יהיה לתועלת. אז כל מי שמתחיל את הסוגיה, נגיד כל מי, אבל הגיוני לשאול את עצמנו את השאלה המתבקשת של הצורך בהבאת אבות של שבת ואבות של טומאה. ורש"י, אני חושב, מאוד ככה מחדד לנו את זה, כי רש"י בדיבור מתחיל, החמי, רש"י אומר, תולדות לשבת אבי כאבות, תולדות לטומאה לא אבי כאבות, ואחר תולדות לנזיקין מאי. מי אמרינה, תולדות כיוצא בהם, לא שנה אב, לא שנה תולדה, אם הזיק משלם, או דילמה לא. אולי לא משלם. לא יודע, לא משלם בכלל, לא משלם את הכל, לא משנה, אולי לא משלם. עכשיו רש"י מאוד לא מתאים לו כפשטן, הרי הגמרא כבר הביאה את שבת, הביאה את טומאה, רש"י לא צריך לחזור על זה. והוא אומר את זה, כי כנראה הוא רוצה לומר, זה מוסיף פה משהו משמעותי לדיון, זה ששבת ככה וטומאה ככה, זה מוסיף משהו משמעותי לדיון, וזה בעצם מצטרף לנו באמת לשאלה הפשוטה שאנחנו שואלים את עצמנו בקריאת הגמרא, מה היה חסר אם לא היה את זה? זאת אומרת, אם הגמרא פשוט הייתה אומרת, אבות, בכלל דעיק התולדות, תולדותיהם כיוצא בהם ולא כיוצא בהם, והיה מתחיל רב פאפה, היה משהו שחסר לנו? לכאורה לא. אבל אז אם ככה, הגמרא כמובן פשוט שהיא רצתה לומר משהו. עריף, כידוע, מביא פה משהו שלכאורה הוא לא כתוב. זה מין המצאה כזאת, אפשר לקרוא לזה, שהוא חידש אותה. כי עריף ממש מגדיר שמה שהניע את הגמרא לברר, הרי עריף אומר בצורה פשוטה, כשיש אבות, מה בפשטות, סתם היו מעירים אתכם באמצע הלילה, אומרים לכם, תגידו, יש אבות, התולדות כמוהם או לא כמוהם, מה הייתם אומרים? מה? לא, אתם מסתבכים, סתם, אומרים, יש אבות. לא תמיד, מה? אתם כבר, טוב, זה בעיה, כי אתם כבר בתוך הזה, אני אומר, אמרתי, הם מעירים אתכם לפני חודש, מה? לא כמוהם? לא, אני ממש הולך כאילו בצורה הכי פשוטה, סתם, אם יש אבות, יש תולדות, התולדות הם, לא יודע, הבן הוא... הבן דומה לאבא שלו, לא? כן, לכאורה, אני אומר, לא, בפשטות הכי פשוטה, ברור שעכשיו נכנס, הנה, רואים, כן, טומאה זה לא בדיוק, כן, אבל עצם הביטוי הזה, אבות, מחד דעיק התולדות, התולדות הם, אגב, גם זה מה שב... בפשטות הסוגיה, זה גם מה שקורה, לא, הרי כל מיני ממשיכים, חפשים וחפשים, בסוף כל הזמן מה אומרים? התולדות הן כמו אבות, כן? עד שמגיעים בסוף לפינה הזאת שם של, כאילו פינה, כן? למקום הזה של צרורות, בסוף תולדות הן כמו אבות. אז עריף ככה אומר, עריף אומר, שמה בכל זאת הוליד פה את הספק? אז עריף אומר, כיוון דקיים עלן, לנזק שלם ממונו, וחצי נזק נסהו. ומועד משלם נזק שלם מן העלייה, ותם משלם חצי נזק מגופו. אגב, רק בשביל ליישר קו, שנהיה בטוחים שאנחנו כולנו יודעים, מה ההבדל בין מהעלייה למגופו? מה זה לשלם מן העלייה, ומה זה לשלם מגופו? שלם מן העלייה זה לשלם תשלום מושלם. זאת אומרת, אם הנזק של השור שהזיק, שור מועד, הזיק, צריך לשלם נזק שלם, השור שנפגע היה שווה 200, צריך לשלם 200 בלי קשר לערך של השור שפגע. עכשיו, מה זה לשלם מגופו? מה? כלומר, הרי בשור תם, כמה הוא צריך לשלם? הוא צריך לשלם חצי מהנזק. ואם השור עצמו לא שווה חצי מהנזק, מה? כמה שהשור שווה. רק שנבין, זה,
זה משמעותי מאוד, זה לא סתם. תגיד, בסדר, מה אכפת לי מגופו, מעלי התכלס, הוא משלם נזק שלם, הוא משלם חצי נזק. לא, הוא משלם חצי נזק מגופו, זאת אומרת, הוא לא משלם יותר ממה שהוא שווה. זאת אומרת, שאם הוא שור פח, תסלחו לי על הביטוי, השור שהזיק, היה קצת שור כזה כבר שנת 2008, הולך כבר לגריסה, אז יפסיד, הניזק יפסיד. אז אומר הריף, זה משלם מגופו, זה משלם מעלייה. באינן למידע, אני תולדות, אני אבות, האם כיוצא בהם נינו, דכל מועד מיני הוא תולדת דילי כבתי, משלם נזק שלם מן העלייה, ותם תולדת דילי כבתי, משלם חצי נזק מגופו, או דילמה תולדותיהם לאו כיוצא בהם. זאת אומרת, הריף בא ומכניס משהו שלכאורה לא נמצא בגמרא בצורה מפורשת, זה לא כתוב כאן, אבל הריף ברור שמה שנמצא מאחורי השאלה של הגמרא, החמי, אולי התולדות פה הם לא כמו האבות, זה בגלל שמצאנו בתורה עצמה שיש נזק שלם ויש חצי נזק, אבל זה לא נגמר שם. זה פותח בעצם, מה זה פותח הסיפור הזה של נזק שלם וחצי נזק? מה זה פותח מבחינת האפשרויות, מבחינת השינויים של הדינים? מה? תשימו לב, זה פותח גם שינוי בתשלום, גם זה מהעלייה, זה מגופו, זה גם, זה מועד וזה טעם. זאת אומרת, פתאום התורה פתחה פה כאילו כל מיני שינויים. אומר הריף, הגמרא בעצם אומרת, שמע, כמו שיש את השינויים האלה פה, אולי יש להם איזה המשך, וחלק מההמשך הוא שבכלל יש תולדות שהן בכלל לא לגמרי כמו האבות האלה, או לא, הכל ממשיך, זה אלה האבות, והכל ממשיך, תולדה היא כמו האב. אז השאלה מבחינת הריף, זה למה לריף היה ברור שזאת מפה יוצאת השאלה, כן? ההתלבטות יוצאת מהמקום הזה, כאשר לגמרא זה בעצם נבע משבת ותומה. ולריף פותח לנו עוד ציר של כן, אז זה הדברים שאנחנו ככה בצורה פשוטה רוצים להבין. עכשיו כן, מה? כן, אבל הוא כן אומר לך בוא נגיד, אתה יודע מה, אולי זה מקום לקרוא את הראש, תשימו לב שהראש אומר, היה נראה לו לרבנו יצחק שאם לא מצינו חילוק בתשלומי נזיקין, לא היה הספר מסתפק. אז תודה לרב אבישי על ההערה, כי הראש בעצם מאוד מחדד, אני אמרתי כבר בעל פה, את מה שהראש אומר. מה הראש אומר? הראש אומר, ככה הוא מסביר תריף, שלדעת תריף, אם לא שהיינו מוצאים בתורה את הסיפור הזה בשור מועד ושור טעם, עם החילוקים ביניהם, מה זה לא היה הספר מסתפק? מי זה הספר? מה? הגמרא. כאילו הגמרא בכלל לא הייתה, זה לא היה מתחיל בכלל. אגב, זה לא היה מתחיל כי נראה לי שהיה די ברור, עוד פעם, שאם יש אבות, אז יש תולדות, והתולדות מה? זה פשטות, הם כמו האבות, לא, זה מה שנראה. הוא אומר, דמייכי תיתילן לחלק ביניו, כיוון תידינן מסברה, כל תולדות האבות, כיוון שדומים להם בכל צד, למה נחלק בתשלומיהם? כנראה לזה התכוונתי בתת מודע, כששאלתי בהתחלה, תגידו, האבות, תולדות, כמו האבות או לא כמו האבות? אז כנראה התכוונתי לדברי הראש האלה. אבל כיוון שמצאנו בתורה כבר, זה לא כזה פשוט, אז זה עורר אותה, זה עורר את הסיפור. אז כן, נקודה ראשונה, רגע, אני מסכם אותה. אז א', אנחנו רוצים להבין את הגמרא, שבת ותומה, מה הצורך בהם. ב', רוצים להבין תריף, מה באמת קורה שם בשור טעם ומועד, שהוא הדליק, נקרא לזה ככה, הוא הדליק את האמוראים לברר את כל הסיפור הזה של אבות ותולדות. עוד נקודה מאוד מאוד חביבה עליי מבחינת לימוד של פשט גמרא, זה מה שקורה פה בבית עמוד בית למעלה. אמר רב פאפא, יש מהם כיוצא בהם ויש מהם לאו כיוצא בהם. עכשיו אם אתם הייתם בבית המדרש
תדמיינו רגע שאתם בבית המדרש של האמוראים, הכל היה בעל פה, היה להם יותר קל, לא הייתה גמרא כזאת מסובכת עם מילים בארמית וכל מיני משפטים לא מובנים, פשוט דנים, מדברים, ואז שואלים שבת תומה, ואז רב פאפה אומר יש כיוצא ויש לא כיוצא, מה המשפט הבא שהייתם שואלים את רב פאפה אם הייתם שם? יכול להגיד לנו בבקשה מה כן, מה לא? ואז אתה מצפה לזה בגמרא, ואז אתה מתחיל בגמרא, תנו רבנן, ג' אבות נאמרו בשור. מיד אתה שואל את עצמך, אם אתה לומד הכי פשוט בעולם, הכי ישר בעולם, בלי סיבוכים יותר מדי, אתה אומר לעצמך, וככה צריך ללמוד. כלומר, צריך להשתדל ללמוד כזה עם הראש פתוח, לדמיין את עצמנו המוראים בבית המדרש, ואז אנחנו שואלים את השאלות הכי פשוטות והכי משמעותיות. כי פתאום אתה רואה, תנו רבנן, ג' אבות נאמרו בשור, אתה שואל את עצמך את מה שגם תוספות וגם רש"י הרגישו מיד במקום. תוספות אומר, הפסיק בברית הזו לפרש תולדותיהן לאו כיוצא בהם דקאמר רב פאפה אהי. אז מה לפי תוספות? מה באמת קורה בסוגיה? מה? ההמשך הוא ישיר, כלומר, בדיוק כמו שציפינו, שאחרי רב פאפה יהיה הסבר, כן, הוא אומר, אל תדאג, זה ההסבר. אתה עוד לא יודע בדיוק איך, אבל זה ההסבר. רש"י, מה רש"י אומר? לקמן מפרש מילתא דרב פאפה בשמעתין. למה הוא מתכוון לקמן? מה? איפה בהמשך? מה? תגידו, רק בקול, אני... בעיות. מה? למטה, כשרב פאפה אומר, כשהגמרא אומרת, אלא תולדותיהם, איפה זה? אלא תולדותיהם, לאו כיוצא בהם, כי אמר רב פאפה, אהי. בסדר? לא, לזה התכוונת, לא? זאת אומרת, הנה, פה שואלים, אלא תולדותיהם, לאו כיוצא... אז תגידו, לפי רש"י, אז מה כל הקטע הזה באמצע, מה איתו? מה? מה אומרים? גם לפי תוספות, מתאים, אבל לא אמרו, בסדר, שאלה אחרת. אגב, זה מאוד מעניין, כאילו פה תוספות הוא נראה לכאורה יותר פשטן מרש"י. כי תוספות אומר, תשמע, הגמרא מיד המשיכה לבאר את רב פאפה. רש"י כאילו אומר פה משהו טיפה מסובך, רש"י אומר לך, תשמע, התשובה לרב פאפה היא לא עכשיו, היא בסוף העמוד. ואז אתה שואל את רש"י, תגיד, אז מה זה כל הקטע הזה באמצע, בשביל מה הביאו אותו? מה? רעיון? בוא נגיד ככה, תכף נחזור לזה, אבל בוא נגיד ככה, ברור שגם רש"י, ואני חושב שזה יהיה בלתי נמנע לא להגיד את זה, גם רש"י יגיד שהברייתא הזאת ומה שבעקבותיה, הם עזרו לנו מאוד להגיע למסקנה. זאת אומרת, רש"י, אני חושב ככה, רש"י לא מתכוון שפה מה שעכשיו הביאו בכלל לא קשור לסיפור. רש"י מתכוון, כאילו, תשמע, ממש תכלס, כאילו, עד הסוף להגיד לך בדיוק, המסקנה של רב פאפה היא בהמשך, היא לא פה. בסדר? אגב, גם אפשר להגיד שהוא בכלל מתכוון לצרורות בג' עמוד ב', שהגענו שם למסקנה הסופית. הרי פה למטה בבית עמוד א', בבית עמוד ב', עוד לא הגענו למסקנה הסופית. יכול להיות שרש"י בכלל, יש איזה הרב אבישי, אתה זוכר הבדל בין רש"י בין לקמן לבין לקמי? לקמן זה רחוק. מה? לקמן זה רחוק. אז יש בכללים של רש"י, יש סתם שתדעו, זה חשוב. לקמן זה רחוק ולקמי זה קרוב. בסדר? זאת אומרת, אם רש"י אומר לקמי מפרש, אז זה משהו שהוא בטווח זה. לקמן זה יכול להיות אולי גם בדף ג'.
במילא רשי לא אומר לך שעכשיו כל הסוגיה לא קשורה, אלא רק הוא אומר לך, תכלס, כאילו, מתי אתה תגיע למסקנה, על מה רב פאפה בדיוק אמר כיוצא, מתי לא, זה בהמשך. זה לא פה. אבל תוספות, תוספות אומר לך, תקשיב, מעכשיו זה מתחיל להיות קישור לסיפור. אז עם אלה, הוא מאתגר אותנו, בעיקר תוספות, מאתגר אותנו להבין איך זה קשור לסיפור. זאת אומרת, איך הסוגיה עכשיו, היא ממש בדרך לסיפור, לבירור של רב פאפה. יפה. אז עד כאן, דברים ממש בסיסיים, פשוטים. אז אנחנו פה רוצים להציע פתיחה של משהו מאוד יסודי, מעריך שוודאי דובר על זה וכולי, כמו שאמרתי, רק נעזור רק לסכם את הדברים. כשאנחנו מדברים על שור שמזיק, יש לנו בעצם שתי אפשרויות פשוטות איך להסתכל על הסיפור הזה של אבות הנזיקין שיש בשור. הדרך האחת, שבעצם היא הדרך הפשוטה שאנחנו פוגשים פה בגמרא, זה שכשאנחנו מדברים בשור על, נגיד, קרן, שן ורגל, אנחנו מתכוונים לאב נזיקין, שמה אנחנו מחפשים בו? מה אנחנו מחפשים בו כדי לדעת מה התולדות שלו? איך נדע אם התולדות שלו מתאימות לו או לא? לפי מה? לפי תכונה, לפי מהות, לפי זה. איך זה בא לידי ביטוי? נגיד, בסוף שהגמרא תגיד, נגיד, קרן, אז מה יגידו על קרן? מה עניינה? כוונתה להזיק. ידברו על שן, מה יגידו על שן? אינה על איזה קו וכו'. זאת אומרת, בעצם, הסיפור של האיבר שאיתו הוא מזיק, הוא לא הסיפור, הוא לא הנקודה. הנקודה היא מה הוא מבטא. איזה תכונה הוא מבטא? זה, על פי זה אנחנו נקבע את התולדות וכל מה שנקבע בהמשך. אפשרות האחרת, כמו שראיתם פה בדף מקורות, זה להסתכל לא על התכונות והמהות כאילו של המעשה, אלא על האיבר. באיזה איבר קורה הנזק? באיזה איבר רואים את ההבדל מאוד בולט בין, אם ראיתם במקורות, בין הזוהר לבין הגמרא? מה? בשן, בשן אתם כבר מדברים על כן, על התוצאה, שאם נשיכה תהיה, אבל איזה איבר בגוף של השור, תחשבו רגע, איזה איבר בגוף של השור יהיה, אם נסתכל על הבהמה כאיברים, אז האיבר הזה הוא יעמוד לעצמו, ואם נסתכל כתכונות, אז הוא לא יעמוד לעצמו. מה? אופה. קרן היא, בין אם היא כוונתה להזיק, ובין אם היא האיבר קרן, אז היא קרן. אבל פה מישהו אמר גוף. מה? לא, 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 גוף. דווקא אתם יודעים שגם בקבלה וגם, כן, יש כאילו, הגוף זה החלק המרכזי של הגוף. יש את הראש, יש את המויכין, ככה זה בקבלה. יש את החלק העליון, יש מהטבור, זה נקרא מהטבור ולמטה, זה החלק התחתון, זה הנאי של הזה, ויש את את האמצע, את החבד, כן? לא את החבד, את החחת זה נקרא, כן? חסד, גבורה, תפארת. התפארת, הגוף, זה האמצע. שתי הידיים והחזה. זה הגוף. עכשיו, בבהמה, לפי הגמרא שלנו, תכף נראה את הגמרא, לפי הגמרא שלנו, אם היא דוחפת עם הגוף, מה זה? קרן. זה קרן. למה? כי אם היא דוחפת עם הגוף, כנראה שיש פה איזשהו, איזו כוונה לפגוע, ולכן זה קרן. ומה האפשרות האחרת? מה האפשרות האחרת? גוף. כי מה אומר הזוהר? תסתכלו בזוהר. מה אומר הזוהר? ראיתם אותו. הזוהר אומר,
אגב, זה מדהים פה, מה שהוא מדבר פה, הבית המקדש וזה, אבל זה צריך ככה, צריך איזה מויכין פעם ככה ללמוד, יש כמה פסקאות בזוהר בנושא של נזיקין שהם מעניין ללמוד אותם, אבל בואו נתמקד פה, אז מקור שבע, כן, שור המועד, בעלה של השבחה הרעה, נכנס לבית המלך אדונו, בארבעה אבות נזיקין שלו, שהם מבון ומשחית אף וחימה, כולם מועדים לקלקל, בגופו הרביץ על הכלים, מזבח, מנורה, שולחן ושאר כלים. רבץ עליהם ושבר אותם, ובשן שלו אחד כל הקורבנות, והשאר ברגליו רמס, ובקרן שלו הרג כהנים לוויים, הרס הכל, חילי ממלכה ושריה. אז יש, בקרן שלו הוא פגע בכהנים ולוויים, בשן הוא אחד כל הקורבנות, ברגל הוא רמס את, את מה הוא הרס, השאר, מה שנשאר עוד, ברגליו רמס, ומה הוא עשה עם הגוף? בגוף הוא... כי גוף שוריש את שוראהו, בפשט. אתם קוראים עכשיו את התורה כמו ילד בן חמש, נכנס לקרוא את התורה. פרשה אחת הוא קורא כי גח, אחר כך הוא קורא כי גוף. אז מה אתה אומר לעצמך כשאתה קורא את התורה, פרשת שבוע עם רשי, שניים מקרא ותרגום? כי גח, במה זה? כי גח, עם הקרב, במה זה כי גוף? עם הגוף. וזה אב נזיקין חדש, זה לא קרן. זה פעולה שהוא עושה עם הגוף שלו, ויש לזה, יש לזה משמעות, אני לא יודע להגיד לכם, זה צריך לחשוב, מה המשמעות העמוקה של להגדיר את השור באופן פיזי, לפי האיברים שלו, ולא לפי התכונות שלו, זה מקום מעניין, אולי יעלו פה רעיונות, לא יודע אם עכשיו, או שאולי כמה דקות רק נדבר קצת על הסוגיה, נעשה סדר בסוגיה, וננסה לחשוב אולי ביחד, אם באמת יתברר לנו שזה החלוקה הזאת היא נכונה והיא מסבירה פה כמה דברים, אז אולי ננסה לחשוב ביחד ככה כמה דקות בסוף מה המשמעות העמוקה של זה באמת. אבל בואו רגע ננסה להוריד את הדברים לתוך לתוך הזה שלנו. אז קודם כל אנחנו רואים בזוהר בניגוד לגמרא שהבהמה יש לה בעצם ארבע אבות והגוף הוא הרביעי, וזה מגדיר לנו אותם בתור איברים ולא בתור תכונות. זה אחד. שתיים, כמו שהזכרתם, כבר ששאלתי, אז הלכתם ישר כבר למחילתא. במחילתא זה כתוב בצורה מפורשת כמשהו מעשי מבחינת התשלומים. כי מה כתוב במחילתא? בואו נקרא את זה רגע ביחד. מחילתא דרשב"י. אגב, זה עניין גדול, צערנו, מרוב לימוד הגמרא והמשנה, שזה נתפס ככה בעם ישראל כלימוד מאוד מרכזי, וכנראה זה הרצון האלוקי, אבל... מבחינת באמת, מבחינת הזה, מה זה מחילתא הרי? זה תנאים שדורשים את התורה בצורה ישירה. תחשבו על זה בעצם, אתה רוצה לדעת מה התורה אמרה? אתה הולך למחילתא, אתה רואה פשוט חז"ל דורשים את התורה באופן ישיר. אם היינו זוכים, פעם עשיתי שיעור כזה בישיבה, חבורה, לא שיעור, עשיתי חבורה כזאת, למדנו מחילתא על הרצף, ככה, שהיה מחילתא. פשוט מחילתא על התורה. התחלנו ספר שמות, לא זוכר לאיפה הגענו, אבל זה מדהים, אני פשוט לומד תורה עם פירוש ישיר של רבי שמעון בן יוחאי על התורה. אם עשיתי לכם חשק, אז מוזמני. אומר המחילתא, מה? יש קשר לדבריו של רשב"י, פה יש קשר? מה זאת אומרת רשב"י? רשב"י. לבושתי את חטאי, אני מזכיר, לא שמתי לב. שזה רשב"י בזוהר, אתה אומר, זה רשב"י בזוהר ורשב"י במחילתא. מה, אז אפשר לומר שאין קשר? לא, זה אותו... זה כנראה אותו... כנראה זה מה שהלך בבית מדרש של רשב"י, זה מה ש... אגב, זה עוד יותר, עוד יותר זה מחודד, כי במחילתא דרבי ישמעאל, אתם יודעים, יש מחילתא דרבי שמעון יוחאי, יש מחילתא דרבי ישמעאל. המחילתא המפורסמת שלנו, שיותר הדפוסים שלה יותר קריאים, זה המחילתא דרבי ישמעאל. מחילתא דרשב"י, בטח היום יש כבר הוצאות חדשות, אבל היא פחות מוכרת. המחילתא דרבי ישמעאל הוא כמו הגמרא. כלומר, הוא חולק על המחילתא דרשב"י, הוא כמו הגמרא. אז זה מאוד מחדד את זה שבבית מדרש של רשב"י, ככה למדו, מלא, לא פלא שזה בזוהר. אז מה כתוב שם? אז כתוב ככה, שילח את בעירו, אין לי אלא שן לאכול את הראוי לה. מניין לרגל לשבר בדרך הילוכה, תמוד לומר ושילח את בעירו. ולא שם, יחל הרגל הייתה, שמה עשר מסוקתו והיה לבאר, וגומר,
אין לי אלא זו בלבד, מעיניין זיקה כדרכה, כדרך הילוכה, חמור במסוי שעליו, כדרך הילוכו, מה אלו מיוחדים שזו כדרכן, כראוי להם, משלם נזק שלם, כל המזיק כדרכו משלם נזק שלם. טוב, עד כאן לא, לא בעיה, למה? כי הכל מדברים על נזק שלם, הזיק כדרכו, אכל כדרכו, אין שאלה, נכון? מה? אם שן אוכלת כדרכה, רגל רומסת כדרכה, ברור שכמה ישלם? נזק שלם, אין שאלה. עכשיו, מתחיל המורכב, ושילח את בעירו, אין לי אלא שן לאכול את הראוי לה, ולרגל בדרך הילוכה. מניין לשן לאכול את שאינו ראוי לה, ולרגל לשבר שלא כדרך הילוכה, במילים אחרות, מה זה לשבר שלא כדרך הילוכה? אז מה היא עושה? היא בועטת כנראה. לא, רגל שהולכת, הולכת בנחת, הולכת ודורכת. שן שאוכלת ראוי לה, אוכלת דברים שנורמלי שהיא תאכל. אבל שן שנושכת, בטח אם היא נושכת גם איזה משהו שהוא, לא מדובר פה שהיא נושכת איזה אוכל שטיפה יקשה לה לאכול אותו, אז היא קצת זה. מדובר שהיא עושה משהו שהוא לא ראוי לה. מה יהיה אז? תלמוד לומר, הוא בעיר בשדה אחר, לרבות דברים אחרים. יכול על הכל משלם נזק שלם? רגע, יכול שהיא ישלם על כל, נגיד, היא בעתה, היא נשכה, יכול שהיא ישלם נזק שלם? מה אומר המחילתא? ולא דינו, הוא עושה לימוד. ולא שור שהזיק את חברו בכלל היה. ולמה יצא להקיש אליו? מה שור מיוחד שהזיק כדרכו, בשאין ראוי לו, בתא משלם חצי נזק, במועד נזק שלם? כך כל דבר שהזיק כדרכו, בשאין ראוי לו, בתם משלם חצי נזק, במועד נזק שלם. תראו, זה מדהים. מה עושה המחילתא עם המושגים האלה של תם ומועד? לאיפה הוא לוקח אותם? לכל האבות. הוא מדבר על שן ורגל. לא, זה... ממש פשט, לא חדש שום דבר. אגב, זה מאוד כבר ישר קופץ למי? את מי זה ישר מקפיץ לכם? מה? את הריף כמובן. תראו מה קורה במחילתא. הוא אומר, ראית את שור? בשור יש תם ויש מועד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מועד זה הדבר הרגיל, הדבר שהוא עושה כטבעו, הוא כבר שלוש פעמים, הוא כבר בעניינים. מה זה תם? משהו לא... משהו שונה, משהו אחר. כמה משלם על זה? חצי נזק. אז בוא, אני אגיד לך, גם בשן זה ככה, וגם ברגל זה ככה. זאת אומרת, אם נושך עם השן, אז כמה ישלם לפי המחילתא? כמה משלם? איך? חצי נזק. ואיזה אב זה? שן. עוד שנייה אחת, תגידו, מצאנו פתרון לרב פאפה? או לא? מה? פתרון לרב פאפה. לא, רגע, חבר'ה, זה לא רק גיא. בוא, מישהו בוא, מהאגף הזה, תגידו, מצאנו פתרון לרב פאפה או לא? מה אומרים? מה? מה? מצאנו? תקשיבו, האב הוא שן, האב הוא שן, והתשלום כמה? הנשיכה. כמה התשלום? חצי נזק. זה, נכון? זה מה שאנחנו מחפשים, לא? תולדותיהם כיוצא בהם, ולאו כיוצא בהם. מה אנחנו מחפשים? מה כל הסוגיה מחפשת? מישהו שהוא כאילו גם שן, אבל לא לגמרי שן. כלומר, תולדותיהם כיוצא בהם, כי אני מגדיר את זה שן. אבל אף כיוצא בהם, כי כמה משלם? חצי נזק ולא נזק שלם. רגל שבועטת היא רגל, אבל היא משלם חצי נזק, כי זה לא מעשה רגיל שלה, אז היא משלמת חצי נזק. אז יש פתרון לרב פאפה? יש פתרון, לא היה צריך פה עכשיו ללכת דף וחצי, להגיע עד צרורות, ג' עמוד ב', כמעט שני דפים, כדי לחפש את המקרה. עכשיו רצית, אריאל, או שיסתדר לך משהו. רגע, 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 שנייה, שנייה, לא הגעתי לריף, רגע, אני רק אמרתי שזה טיפה מזכיר את הריף, אני לא הגעתי לריף. אנחנו קודם כל, אני רוצה לסכם את מה שראינו עכשיו. מה ראינו? שלפי רבי שמעון בן יוחאי, במחילתא ובזוהר, אבות הנזיקין נקבעים לפי האיבר. לפי האיבר שמבצע את הפעולה, הוא קובע את שם האב נזיקין.
ולא התכונה. זה הכל. בגמרא הכל נקבע לפי התכונה. ובגמרא מה אומרים על נשיכה? זה תולדה של קרן. בעיתה, תולדה של קרן. כולם זה תולדה של קרן, כי מסתכלים, לא אכפת לי אם הוא עשה את זה עם הרגל, עם השן, עם ה... מסתכלים על הכוונה. בא הזוהר ואומר, לא, לא מסתכלים על הכוונה, מסתכלים על האיבר. אם מסתכלים על האיבר, אז שן שהיא נושכת, היא שן, אבל התשלום בה הוא תשלום של חצי. כי זה לא הפעולה הטבעית שלה. האיבר צריך לעבוד בצורה הטבעית שלו. אם האיבר עושה משהו שהוא לא בצורה הטבעית שלו, אז עדיין האיבר הזה הזיק, אבל הוא לא יכול לשלם נזק שלם, כי זה לא הפעולה הטבעית, זה לא דרכו, זה לא הפעולה הטבעית שלו. אז מי אמר לך שהוא ישלם חצי נזק? אני רואה בשור שהתורה שינתה מנזק שלם לחצי נזק, אז אני אומר, טוב, מפה אני לוקח לכולם, שאם היא שינתה מהדרך שלה, אז היא עושה חצי נזק. עד כאן. שאלות, הערות, תוספות, הבנות. שתיקה כהודעה או שתיקה... למה אמרנו שאם זה... אמרנו, הערות הן עם האיברים. אבל עכשיו סגנת בעיקרון. אם שהרי, אני מבין, אנחנו נחיל את זה, אם נעשה המעשה באיבר או בצורה משונה, זה חצי נזק. אז התעוגה הזאת היא נחשבת תולדה. וזה היא לא קבילה ויוצא בהן? כן, היא נחשבת, אולי מה שחשוב, מה שאתה מגדיר, אולי אפשר להגיד זה ככה, האב נזיקין זה השן, זה האיבר. עכשיו, אם הפעולה של השן היא כדרכה, אז כנראה זה אב, זאת אומרת, אני... האב משלב בין האיבר לבין הפעולה, אבל אם הפעולה היא באיבר, אבל היא פעולה לא טבעית של האיבר, אז התשלום כבר, אז זה מלא, זה יהיה תולדה שהתשלום בה לא יהיה כמו האב, ולכן זה טוב לי לרב פאפה שמצאתי, זה עונה על מה שרב פאפה אמר. יש כיוצא בהם, תבינו שרב פאפה אמר, הוא מתכוון, נראה לי זה מבלבל קצת, כאילו יש כיוצא בהם ולאו כיוצא בהם. זה נראה כאילו יש כאלה ויש כאלה, אבל זה לא נכון, מה מחפשים הרי? שבאותו דבר, שבאותה פעולה, יהיה משהו שהוא כיוצא ולא כיוצא. בסדר? כי זה קצת מבלבל. זה נראה כאילו, יש אבות שהם כיוצא ויש... אפשר להגיד ככה, אבל, בתי אבות של המשנה, כי משהו שרק מה שבשור, אז זה מתכנסו לפי האיבר, אבל זה בבור ואש, אולי אפשר להגיד שכן התולדות הם כמו האבות. טוב, שם לכאורה באמת זה משהו אחר לגמרי, כי אין בכלל את ה... כאילו זה שאלה, אתה צודק, כאילו שם בכלל השאלה אם בכלל אפשר להגדיר את זה, אם יש בכלל מחלוקת, אם אפשר בכלל להגדיר אחרת. אבל ברור שהתמצית של המחלוקת היא סביב השור, ולא, אני רק מאיר ברב פאפה שתשימו לב שרב פאפה מחפשים שבאותה פעולה יהיה משהו שדומה לאב ומשהו ששונה מאב. זה מה שמחפשים לאורך כל הסוגיה. מה? מציגים את הכיפוס לרפות את הכיפוס דווקא ללאב. אולי זה בגלל שאנחנו יודעים שבפועל הכל יש בו, אני מחפש את הנקודה. מחפש את הנקודה, נכון. אני מחפש את המקום שבו זה שונה ממה ש... כמו שהראש אמר, בצורה טבעית, כל התולדות הן כמו האבות. טוב, אז עכשיו בואו נחזור לגמרא כדי שנתקדם. רגע, בוא שנייה רגע נהיה בתוך הזה. יכול להיות שאתה אומר פה משהו משמעותי, אבל אני רוצה רגע שלא נסתה רגע מהזה. עכשיו, בואו רגע נחזור שנייה לסוגיה, ואני רוצה להציע, אל תסתכלו על הגמרא בפנים, אני אגיד את זה רגע בעל פה, אחר כך אולי נקרא רגע משהו בפנים. אז אפשר להציע אם ככה בצורה, את ההצעה הבאה. מתחילה הגמרא ואומרת, יש אבות, כנראה יש תולדות. הם כיוצא או לא כיוצא? מביאים משבת, בשבת מה קובע את התכונה, את הדמיון של התולדה לאב? מה? התכונה, כן? הרי אתה יכול לתלוש שיער, ואתה יכול לתלוש צמח,
ואתה תהיה חייב על שניהם משום תולש או משום קוצר, למה? לא בגלל שזו אותה פעולה שעשית, אלא הדמיון התכונתי, תלשת הדבר ממקום גידולו, אתה חייב. הבאנו תומעה, בתומעה איך מקבעים כל הסיפור הזה של אבי אבות התומעה, אחר כך אב התומעה, ראשון לתומעה, ולד התומעה, שני לתומעה, מה עושה שם את ההיררכיה? מה עושה את המדרגות? המציאות, כלומר, מתו אבי אבות התומעה. אדם נגע באמת, פיזית, נגע באמת, הוא נהיה אב התומעה. עכשיו הוא אב התומעה, הוא נגע במישהו אחר, אז המישהו אחר הזה, מה הוא נהיה? מה? הוא נהיה ראשון לתומעה. כלומר, זה כבר, זה ירד מדרגה, זה עבר לגוף אחר, ולכן, מה רואים שם? שהתולדות הם, הם לא כמו אבות. זאת אומרת, יכול להיות שהתורה, יכול להיות שהגמרא, קודם כל, מה היא פותחת פה? בזה שהיא מביאה שבת בתומה, היא קודם כל פותחת לפנינו ואומרת, תסתכל, באבות ותולדות אפשר להסתכל על זה כך, אפשר להסתכל על זה כך. יש דמיון של תכונה, יש דמיון של איברים, של מציאות, נקרא לזה, של משהו, יפה. עכשיו אומר רב פאפה, יש כיוצא בהם, לאו כיוצא בהם. תנו רבנן, ג' אבות נאמרו בשור. הבבלי, בגלל המורכבות שלו, זה הבעיה בבבלי. הוא מתחיל איתך, קרן תלושה, קרן מחוברת, אתה כבר שכחת בכלל מה אתה רוצה פה, אבל תסתכלו רגע על המהלך כולו. מה בסוף קורה במהלך? הגמרא אומרת ככה, אחרי שהיא מביאה את כל התולדות של קרן, תולדה דקרן מה היא? בסדר? נגיפה, נשיכה, רביצה, בעיטה, תעזבו עכשיו עוד פעם את הקטע באמצע, ואז הגמרא מגיעה לשאלה הבאה, נשיכה, תולדה דשני. אז מה בעצם אמרו פה בשלוש מילים האלה? חבר'ה, אחרי המכילתא, מה? אחרי המכילתא זה ממש כאילו, זה מה שכתוב. מה הגמרא אומרת? נשיכה? תולדה דשני, ולכן מה? לכן מצאתי רב פאפה. אתם זוכרים את התוספות? תוספות אמר, תנו רבנן, הפסיק בברית הזו לפרש תולדותיהן, לאווקא יוצא בהם דקי אמר רב פאפה, אהי, כן. כי זה הברייתא, הברייתא אמרה לך, תקשיב. אגב, אולי אם תרצו, תדייקו אפילו ג' אבות נאמרו בשור. אם הזוהר, נגיד, היה כותב את הגמרא, מה הוא היה כותב? דלת אבות נאמרו בשור. אם תרצו, אולי כבר אפילו כאילו מהמשפט הזה כבר, כאילו כתוב כבר איזה רמז, אבל זה באמת אי אפשר לדעת, זה לא סתם, זה כאילו חצי דרוש כזה, כן? אבל זה ממשיך, ואז אומרים, טוב, מתחילים לברר, אז זה לא בירור תמים כזה. תולדת הקרן, מה היא? אומרים תולדת הקרן, אומרים אותם, שוב, הבבלי כדרכו, עושה עוד איזה סיבוב מפה, כנעני, תלושה, מחוברת, אדם, יש לו מזלה, במה, אלא, אנחנו כבר שוכחים כאילו מה, ואז מגיעים, אומרים, נשיכה, היא תולדה של שן. והנה, היא אב שהוא שן, אבל משלמת חצי נזק, אז הנה, מצוין, תולדותם. אומרת הגמרא, מה יונה הגמרא? לא, שאין יש הנאה להזיקה. אין הנאה להזיקה. כלומר, כאילו הוא אומר לך, שכחת לפי מה אני קובע? מה? לפי התכונה, לא לפי האיבר. עכשיו תראו את הרבנו פרץ. הרבנו פרץ הזה, אתם יודעים, יש ראשונים כאלה, לא יודע, לפחות אצלי זה ככה, יש כאלה שאני כל כך נדלקתי בפעם הראשונה שראיתי אותם, שלא משנה כמה שנים יעברו מאז, אני אזכור אותם כמו ברגע הראשון שראיתי אותם. זה אחד הדוגמאות. שמה אומר רבנו פרץ על המילה, אלא תולדותיהם, כמובן הגמרא ממשיכה, כן, רביצה ובעיטה, תולדה דרגלי, עוד פעם, מה אומרים? הנה, מצאנו פתרון לרב פאפה, נכון? בעיטה. זה נעשה ברגל ומשלם חצי נזק. אומרת הגמרא, לא, רגל איזה כמה צוי. ואז הגמרא אומרת מילה אחת מדהימה, אלא תולדותיהם, לאווקא יוצא בדיוק אמר רב פאפה, אהי. חבר'ה, זה מסוג הדברים, זה שווה להוציא על זה עכשיו דקה, כי זה משהו בדרכי לימוד מאוד מאוד חשוב. המילה אלא, כולנו מכירים אותה. מה היא אומרת? מה? חוזר בי
פשטות, כן? ככה בעברית עד היום ובגמרא. אלא זה חזרה ממה שהיה. עכשיו כשאתה רואה, אלא אתה יודע, אנחנו חייבים, אם רוצים ללמוד פשוט, טוב, אתה חייב לראות, אלא, לגוד, רגע, ממה חזרנו בנו? אלא, תודותיהם, דקיוצא, מה זה אלא? אנחנו בכלל עוד לא, בכלל עוד לא חיפשנו אותם. בכלל לא היה איזו אפשרות אחרת כדי לחזור בנו ממה שחשבנו. אבל מה אומר רבנו פרץ? ראיתם אותו. אומר רבנו פרץ, מקור שמונה, ויש לומר, דביש למה היא נשיכה את הולדת ישן, ומכל מקום לא משלם את הלחצי נזק. ניחה, דמשכחת ללווקה יוצא בהם, דקמר אף פאפה, הנשיכה כאמר, דאביין תולדת ישן, ולווקה יוצא בהם, דלא משלם את הלחצי נזק. אבל אשתה דאביין תולדת יקרן, אם כן קשה, דקה יוצא בו הוא, אז אם כן, על מה דיבר אף פאפה? לכאורה ממש פשוט, זאת אומרת, כבר בתוך הסוגיה שלנו היה רושם ללימוד של המחילתא, שנשיכה היא באמת פתרון לרב פאפה, ובעצם זה היה במילים האלה שהגמרא אמרה, נשיכה תולדה דשן, היא בעצם אמרה לנו, רגע, אולי בכלל מצאנו. אבל הגמרא תחתה את זה כי היא אמרה, לא, אנחנו הולכים לפי תכונות. אז אומר, אז הגמרא אומרת, או אם ככה, אז מה, אז איפה נמצא לרב פאפה הפתרון? אם הולכים לפי תכונות, אז איך נמצא לרפא בפתרון? עכשיו באמת, זה כל מה שהולך עכשיו בדף הקרוב, כן? מה הולך בדף הקרוב? זה כמשחק מחור כזה, נכון? מביאים את התולדות, אומרים, ואז אומרים, מה לדברים האלה ש... בקיצור, כל התולדות, תכלס, מה? מה הם? הם כאילו יוצא בהם, כי... לכאורה זהו, הם מצינו את האם, הלך לנו נשיכה, בעיתה, ניסינו, הלך, עכשיו כל התולדות הם כמו אהבות. אין לכאורה דרך אחרת, רק בסוף הגענו, באמת לאיזה משהו מאוד מיוחד. צרורות, וואו, היה פתאום איזה הלכה משם סיני, טרפת, מה זה טרפת הכלבים? באמת הביא איזה מין משהו חדש כזה, זה, על זה רב פאפה דיבר. אבל זה באמת כאילו איזה נקודה אחת מיוחדת. לפי המחילתא, שעורכים לפי האיברים של זה, זה נמצא פה, לפי המחילתא זה המסקנה גם, הגמרא דחתה את זה. אבל לפי המחילתא זה באמת יהיה המסקנה. מרחיתה, הייתה כותבת את הגמרא, הסוגיה הייתה מאוד קצרה. היו מביאים את רב פאפה ואומרים, נשיכה, מביאים את הלימוד הזה, ומה השור יצא מן הכלל ללמד, לא רק על עצמו יצא, ללמד על כולם, שאם הוא עושה פעולה שהיא לא הפעולה טבעית, לא הוא משלם חצי נזק. למרות שהוא שן או רגל, כל אחד לפי אב שלו וגם. עכשיו אם נחזור לריף, עד כאן קודם כל ככה, בסדר? להקל את הדברים. אפשר למי שרוצה לחזור על הרבנו פרץ, ככה להיות בטוחים שהבנו כמו שצריך. מה הדליק את הרבנו פרץ? איזה מילה? אלא. וזה הביא אותו, אני כמעט בטוח, אני יכול להיכנס לו לראש, אבל אני כמעט בטוח שזה הביא אותו ללימוד. הוא ראה את אלא, הוא חזר אחורה בגמרא, והוא אמר לעצמו, תגיד, איפה מצאו פה, איפה היה פה ניסיון לתולדות? ואז הוא אמר, הנה, פה הייתה ניסיון, נשיכה, תולדת ישן. בסדר? פשוט. עכשיו, בואו נחזור לריף, ככה לפני שאנחנו סוגרים, מסכמים את הדברים, וואו. אז עכשיו, יכול להיות שאנחנו גם מבינים את הריף, הרי מה אמרנו על הריף? הריף היה לנו קשה, כי כאילו מאיפה הוא הביא את זה? מאיפה הוא הביא את זה שזה זה התשתית של ההתלבטות של הגמרא? מאיפה לקחת את זה? הרי הגמרא לא אמרה את זה, הגמרא אמרה שבת, תומעה, וזהו, אף פאפה, כיוצא, לא כיוצא. והריף, ואתם זוכרים מה הראש אמר? הראש אמר על הריף שאם לא, אם לא שהיינו מוצאים את זה בשור טעם ומועד, הספר לא היה מסתפק. עכשיו, אני חושב שאחרי שראינו את המחילתא, זה נראה לי מובן מאוד, לא? כי מה בעצם המחילתא אומר? מה המחילתא אמר לנו? שור היה בכלל. מה זאת אומרת שור היה בכלל? יש י' ג' מידות, חבר'ה, י' ג' מידות אומרים את זה כל יום, נכון? אומרים את זה, רבי ישמעאל, אתם אומרים, לפני התפילה. עם כמה דקות מגיעים לפני הזה, אומרים את זה. י' ג' מידות, דבר שהיה בכלל, ויצא מן הכלל ללמד, לא ילמד על עצמו יצא, אלא ילמד על כלל כולו יצא. כלל מאוד, אחד מהיוגים במידות, מאוד מעניין. מה אומר? אומר, כל הנזיקין היו בכלל.
בסדר? כלומר, התורה יש פרשת נזיקין שלמה. רק באחד מהם הוא יצא מן הכלל. מי יצא מן הכלל? מה? שור, כמובן. למה? כי בכולם כתוב ישלם, עשה ישלם, עשה ישלם, כמה ישלם, זה נזק שלם. זה ההיגיון, זה הפשוט. בא בשור, פתאום התורה כל הזמן אומרת, לא, תלוי, אם הוא שלוש בעיה, אם הוא שור טעם, משהו אחר. הוא מכרו את השור החי, לחצו את כספו, משלמים אותו, הוא מכרו אותו. מגופו הוא משלם, הוא משלם חצי נזק. אמר הריף, בעצם כמו, אני לא רוצה להגיד מכילת בצורה ישירה, אבל בעצם על אותו עיקרון, אמר הריף, אם מצאנו, כיוון שמצאנו באמת שהתורה עצמה באה ואמרה שאם הגוף, אם השור הזיק בגופו, עכשיו שימו לב פה טוב, למרות שאנחנו בשלוש דקות האחרונות, אבל תחזיקו ראש עוד שתי דקות, תראו איזה, אני חושב שזה זה נשמע כמו כאילו דמיון מילולי, אבל זה מאוד עמוק. שור טעם משלם מגופו. מה זה משלם מגופו אמרנו? הוא משלם את מה? את עצמו, נכון? הוא לא משלם יותר מהערך שלו. זאת אומרת, השור שנזק היה שווה 200, השור שהזיק שווה 50, כמו שאמרנו זה בלי, הוא משלם 50, ולא 100. הוא משלם את עצמו, מגופו. מה מגופו הזה מלמד כאילו בעומק? שלמה אנחנו מתייחסים מבחינת הנזק? למה אנחנו מתייחסים? לגוף. תקשיבו, אנחנו מתייחסים לגוף של השור. אגב, יש לזה בהמשך של הסוגיות, יש לזה נפקמינות מדהימות לדבר הזה. זה כאילו השור, הוא בעצם, הוא עשה, וכאילו הבעלים לא כל כך בסיפור פה. הבעלים הם בסיפור יותר בשור מועד. בשור תם, השור עומד כאילו מול הזה, ויש לזה בהמשך, נגיד, סוגיה מאוד מעניינת של שור הפקר, שהזיק, מי זכה בו? שהניזק בעצם זכה בו, זה, שור הפקר לא שייך לאף אחד, אז השור הוא כאילו דנים אותו, השור הוא פה בעל הדבר, זה נושא ארוך, אני לא אכנס לזה, יש מי שראה במקורות, במקור 9, אז הבאתי פה את חיים בריסק, שכשבדף י' ג', עזרת השם שנגיע, אז הוא יהיה הסוגיה, אבל הבאתי אותו פה כי הוא אומר, השיעבוד חל על הקרקפתא דהשור, זאת אומרת, השור הוא, ממילא השור מזיק בגופו, ממילא אמר הריף, עכשיו אני חוזר לריף, אמר הריף, התורה כשהיא אמרה לי שור תם מזיק מגופו, היא בעצם פתחה לי פה את הפתח להגיד שבאמת יכול להיות שאני מסתכל על הגוף של הבהמה שהזיק, ואם אני מסתכל על הגוף של הבהמה שהזיק, אז באמת התוצאה תהיה כמו שראינו במחילתא, שאני אסתכל לפי האיבר, ואם אני מסתכל לפי האיבר הזה, אז יכול להיות שישלם, אז אולי בכל האבות זה יהיה ככה. זה לא רק בקרן, זה יהיה גם בשן וגם ברגל. בכולם זה יהיה התופעה הזאת, שמה? שאם הוא הזיק בגופו, באיבר הזה שנקרא שן או רגל, אז כמה הוא ישלם? הוא ישלם חצי נזק, כי זה לא הטבע שלו לעשות ככה. כמו ששור תם ישלם חצי נזק, כי הוא גופו הזיק. הבעלים כאילו לא בסיפור. האדם כאילו לא בסיפור. לא יודע אם לזה התכוונת, אריאל, שדיברת על השמירה, אבל לזה אני התכוונתי שיש פה משהו בדברים שלך. כשדובר השור מועד, אז הפוקוס עובר לבעלים. שמרת, לא שמרת, זה כאילו... אבל אם מדובר על, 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 על מעשה שהוא מעשה לא טבעי של הבהמה, אז מי בעצם עומד פה בפוקוס? הבהמה עצמה. המציאות של הבהמה ובאיזה איבר היא הזיקה. ואז באמת אתה יכול להגיע למצב שבכל האבות נזיקין, יהיה לך אב נזיקין שקוראים לו שן, אבל התשלום בנשיכה יהיה חצי נזק, כי זה לא מעשה טבעי של הבהמה. ואז אני שואל את עצמי, איפה אני יודע כמה היא משלמת? הנה, התורה כבר אמרה לי, שאם הוא נגח פעם ראשונה, זאת אומרת, עשה משהו לא טבעי. עשה משהו מיוחד. הרי מי שאומר שזה כנס, אתם יודעים, מי שאומר שחצי נזק זה כנס, מה זה אומר כנס על התשלום? שמעיקר הדין מה היה צריך להיות? מה? פטור. כנס זה הרתעה. למה פטור? השור שלך הזיק. למה פטור? מה? למה? השור שלך הזיק, אבל זה פעם ראשונה. למה אתה פטור? לא יודע, אתה לא אמור לחשוב על זה שהשור שלך פתאום יקבל ג'ננה. נתתי לו ארוחת בוקר, ישן כמו שצריך.
הכל היה טוב, הבוקר התחיל, השמש זרחה, אני לא יודע מה נפל עליו פתאום, נתן פתאום למישהו איזה נגיחה, מה אני? הוא החליט. אגב, זה כמעט המילים, כוונתו להזיק. הוא החליט פתאום שבא לו להזיק, הוא הזיק, מה אני? אוקיי, אז מה זה מלמד אותי? שכל פעם שהבהמה עושה איזה משהו לא צפוי, פתאום היא נושכת איזה, מה? אני בכלל פטור, התורה חידשה, חצי נזק, כמו כנס כזה. אז הנה, זה יכול להיות נכון על כל הדברים. לכן, אם ככה, יכול להיות שהכל משתלב. אז הגמרא אמרה, שבת ותומה, כדי להגיד לך, יש אפשרות לתכונות ויש אפשרות לאיברים. הריף בא ואמר לנו, תקשיב, בתשתית של הגמרא עומדת התורה. זה לא המצאה של הריף, זה בסוף התורה אמרה את זה. המכילתא דורשת את התורה. שור היה בכלל ויצא מן הכלל, יכול להיות שהוא לימד לא רק על עצמו, אלא על הכלל, הוא חזר ללמד על הכלל כולו, שהולכים לפי האיברים. ולפי הבהמה, ואז אם ככה, אנחנו מצאנו הרבה דברים שפתרון לרב פאפה. ולכן הגמרא מתחילה לדון, אלא שהגמרא שלנו, בסוגיה שלנו פה, היא סוברת באופן חד משמעי וברור, חוץ מזה שהיא ניסתה, היא אמרה, נשיכה תולדה דשן, היא מיד חזרה בה ואמרה, לא, יש הנאה להזיקה, אני הולך לפי תכונות, כוונתו להזיק, הנאה להזיקה, רגלו מצוי, זה מה שקובע, ולכן כל התולדות הן כמו אהבות, ואנחנו נגיע עד צרורות. וגם רש"י שאמר לנו לקמן, לקמן או לקמי? לקמן. לקמן, כן? אמרנו לקמי זה קרוב. לקמן זה רחוק. לקמן יגיד, אז רש"י לא חושב שעכשיו התחילו פה לספר סיפורים שלא קשורים. ברור שלא. רש"י אומר, השורה התחתונה תהיה לקמן. כאילו ימצאו תכלס את הזה. אבל מה בינתיים? בינתיים מבררים. מה הדבר שקובע? קובע הגוף או קובע הזה? מה קובע? עוברים את השלב, רב פאפה, תושבות רבנו פרץ, אומר לנו, כשאמרו אלה, זהו, חזרנו בנו מהניסיון הזה, ומפה אנחנו ממשיכים כבר עם באופן ברור, הולכים לפי תכונות, עד שמגיעים לצרורות. אבל, אחרים סוברים אחרת, לא הספקנו, אמרתי, יש עוד מקום פה להיים באמת בעומק של העניין, מה ההבדל בין להסתכל על האיברים, להסתכל על הזה, מעניין שדווקא בזוהר, דווקא כאילו בפנימיות של התורה מסתכלים על האיברים ולא על התכונות, זה ודאי אומר דרשני, היא תחזיק גמור בעזרת השם. ברוכים תהיו.